בסתא דשמיא, אנחנו בספר הזין גניזין, במערכה חמישית, ושמת מצנפת. דא אורייתא. מה זה מצנפת? זו התורה. דתמה בה, שנאמר עליה, כי לוויתכן הם לראשיך. לוויתכן, כי בכל זה המלכות, אבל כשהיא בראש, הכוונה על ראשיך, אז היא בסוד אימה. לוויית חן, חן, מה זה חן? דה אימה, זו אימה. סוד הבינה. כשאדם מוצא חן, אז זה מכוח הבינה, מכוח האימה. דרי, דרי אורייתא התאבד בסיני, וסיני זו אימה, זה סוד אימה. ולכן התורה שהיא בסוד אימה, היא לוויתכן. כלומר זה מה שמלווה אותך, שנותן לך את החן. עם ישראל, החן האמיתי שלו אם כן, הוא על ידי התורה. כל מן דבעי להשתדלה באורייתא יצטרך לתקפה בנהירו דאימא. כל מי שרוצה לעסוק בתורה צריך קודם כל להתחזק באור של אימא. שכידוע שהזוהר הקדוש הוא גם כן בסוד הטיפה של אימא. באמת בני ישראל כשאמרו כי זה משה לא ידענו, הם רצו רק את השש קצוות, את הבחינה של השש. באו שש, לא יותר משש, אבל למעלה משש. זה היה, קודם כל יש המלכות כמובן, ומה שמחבר את כל הבאו קצוות, זה דווקא אימה. אז רוצים את המסקנה כביכול של השש, אבל לא מה שלמעלה מזה, שהוא כתר תורה. בתש יעלה כתר תורה, וזה מצנפת, שאחרי שמתחזק באור של האימא, שהוא הפנימיות. מה זה אימא? זה הפנימיות, זה הפנימיות של אבב קצוות. ולאחר מכן נזר הקודש, כלומר צריך לשים את הנזר על המצנפת, כן? כמו שראינו בכל הדרושים האלה. יש את חילת את בעלה, כאן זה פסוק השני, כאן זה הולך ישר, כן? בגלל שמדברים על המצנפת כמדרגה של המלכות שחוזרת להיות אימה. אז מי זה אשת חיל? זו התורה הקדושה, היא נקראת אשת חיל. התורה הקדושה היא אשת חיל, שתמיד תדיר עבדת איבין, שכל הזמן היא מולידה, כל הזמן היא עושה פירות. ורזדה דדיה ירבוך בכל עת, באהבתה תשגה תמיד. שהיא באמת מרבה אותך, נותנת לך כל הזמן. אבל לא ראית מסבתא דלהון. קשה להגיד אורייתא מסבתא, פעם לא ראינו דבר כזה, אבל מדבר על אומות העולם שכביכול מדברים גם כן בשם תורה ולוקחים את התואר של תורה גם לתומעה שלהן. דמאן דשתדל בה להשקעה בכלל אלא סרחונה, שמי שעוסק בה בתורה של הגויים נמצא בה רק סירחון. ולכן זה בגלל שיש קנאה, וקרקב בעצמותיו מבישה. זה על האישה השנייה, אשת חיל עטר את בעלה, אבל השנייה היא רקב עצמות, כמו שראינו בפסוק הזה של משלי, אשת חיל עטר בעלה וחרקה בעצמותיו מבישה.
זה של הפלונית. הפלונית היא רכב עצמות. בגלל שכל יסודה זה קנאה. ומי ששם לב, באמת למה יש לה... למה... אם תיקה למשל להבדיל הבודיזם, העבודה זרה של של ההודים. טוב, אז לא קרב זה אל זה, כלומר לא קשורה בכלל אל התנ"ך. אלא זה דברים אחרים, אולי יש להם את תיבת נוח. אבל חוץ מזה אין כלום שמזכיר לך את התורה. אבל אם אתה לוקח את עשיו הנוצרים או את הישמעאלים, אין לך דבר שלא בא מן התורה. רוב הדברים שאובים מן התורה. אבל למה? זה לא מספיק. מישהו את התורה, בבקשה, יתגייר, או אפילו שיקיים את המצוות ש... שנראים לו, למה... גם שיש במצוות בנוח, הוא יכול לקיים כל מצווה. חוץ משבת, כן? כמובן. שלשבת, גוי ששומע שבת, זה עניין אחר. אבל הוא יכול באמת להתבונן, ללמוד. אין שום בעיה. אבל היות שיש כאן עניין של קנאה בשם כילוף, כביכול חילופי הברית, שהוא מחליף את הברית שלו, כאילו השם משתנה, כאילו יש אישו והתנעם. הקדם הוא לא מתנחם מדבר שעשה, שבחר, הוא רואה את הראשית בחרית, וזה היסוד הגדול שאנו לומר לאומות העולם. שאנו צריכים לומר לאומות העולם באמת שהקדוש ברוך הוא לא מתנחם וכל החלטה שלו היא מגיד מראשית החרית. הוא יודע עשו דבר, ואם אתה מונע ממנו לדעת את הידיעה של הסוף בהתחלה, אז פגמת באלוקות עצמו. אבל לא ראית קדישתה. אשת חיל עטרת בעלה ודאי. על כל פנים, זה מה שנראה לנו, אמרנו, הכוונה, התורה טמאה, שיפנות של אומות העולם, אבל יכול להיות שהרמח"ל לא כותב כאן של אומות העולם, זו תוספת שלנו, אבל יכול להיות שמדבר על הורית המסעבתה שהתורה של אפיקורוס, של התורה של אפיקורסים, עניין עדי יומה, קורח, כן, אז התורה של אפיקורוס היא תורה, כופר שכתב תורה, מותר לשרוף את הכל, את כל התורה שלו. היא לא שווה כלום. דרוש תת, עמוד קוף ממווה ברזין גניזין. תחזה מצנפת, רז עדי ומזלת התאה ונקה. באמת אני רוצה להתבונן יותר בדרוש הבא. לכן אנחנו לא נעריך יותר ממה שצריך. מצנפת רזה דה ומזלת התאה. מצנפת היא יסוד של המזל התחתון, דיינו ונקה. בדקנה יש מזל עליון, שהוא הזכה ונוצר ונקה. הוא התחתון, שהוא היוד ג' התיקון היוד ג'. מה זה ונקה? ונקה דאיהו מצ נפת או נופת. מה זה מצ? הוא קל. מצ בגמטריה קל, 130. 130. מה זה עומז? המאה שלושים דבית כללו כולהו י"ג תיקונים עילאים, שכידוע שבתיקון הזה נכללים כל הי"ג תיקונים דדיקנה. ונופת הוא האור. דברים באמת שלא מצינו הקבלה, שהוא אור דמינא נחית לכולות התאין, שממנו המזל הזה יורד לכל התחתונים. אבל עוד פעם, המצנפת מורה על מה בדיוק? היא מורה על הבחינת הנוקבית שיש בה דקנה, שכוללת את כולם.
זה מה שרוצה לומר. ונקה, אז אם כן, המזל הזה שבנקה, שהוא בנקה, קסיה לרשע דמלכה. באמת, הוא עטרה כמו כתר לראש של זה, וממנו יניק. והוא מזלה יהו ברזה דנוקווה. ואותו המזל הוא בסוד הנוק. בגין כך, ושמת על מצנפת דה ומזלה. אז המצנפת, המצנפת, כלומר המצנפת הנוטריקון, מצנופת, החילוק שלו הוא בסוד התיקון עצמו, והאור של התיקון שמאיר לחוץ. זה המצנפת. ולכן, ושמת מצנפת דה ומזלה, הוא הסוד של ונקה. על ראשו של מי? של זה, כמו שאמרנו. ונתת את נזר הקודש, כלומר למצנפת יש נזר הקודש, ובנהור הדה דן החידמה הוא מזלה לרשי דמלכה, שהוא האור הזה שיורד מאותו מזל על ראש המלך. לא יכנין לתרזונה כולהו על מין. לא יכולים באמת להיות ניזונים כל העולמות מן המזל עצמו. באמת, אחרי המזלות האלה מה יש? אבא ואמא. נוצר ונקה הם בעצם השורש של אבא ואמא. לכן בגרון של אריך, שם זה הכתר של אבא ואמא. כמו שלמד. ואם כן, נוצר ולהיות שבנקה כולל את הכל, אז הוא כמו עטרה. אבל בדרך כלל אנחנו לומדים שהם קודם כל של אבא ואמא. לפני שמגיעים לזה, לכאורה, עוברים דרך אבא ואמא שנמצאים בגרון. אז אבא ואמא הם הראשונים. אלא יצטרכו אינון אבא ואמא אילאין לקבלה מזונה, דנחיד מאינון טרן מזלים. קודם כל יש אבא ואמא שהם הראשונים שמקבלים את השפע משתי המזלות, נוצר ונקה, להתקנה לביזיבוג הנילון, לבתה יחיד הנחתה לתתה, לפרנסה כולו עלמין. ורק אז, אנחנו בליל שבת, בלשם איכות שם, וגם בתיקון של הארי, אחרי התקינו סעודתה וכו', מדברים על המזל הזה, שמנו מזון רוויחי, השפע, אבל היות שזה לשבת, יש הערה ישר. אבל בדרך כלל, המזל הזה בנקה הוא לא מגיע לתחתונים רק דרך אבא ואמא. בגין כמה הייתה את נזר הקודש. אז כלומר, אחרי המצנפת, שהוא בנקה, אתה שם את הנזר הקודש, והוא כנגד אבא ואמא, על המצנפת. על דייקה. דהבא מההוא מזלה דהוא מצנפת, יצטריך ההוא נזר הקודש, דהנו הכתר, הכתר של אבא ואמא, שהוא נזר הקודש, שהם באמת מתחברים אל הזקן, דהנו התיקון האחרון, שהוא תחת התיקון התחתון, המזל התחתון מה שנקרא, ונקה. וזהו הסוד של אשת חילה ומזלה דיתמה חיל ודאי. דבר מתחברן טרן שמהן. ששם מתחברים הוויה ואהיה, שהם סוד אבא ואמא. וזה הזיווג של חך וגרון, כן? כנגד הוויה ואהיה. וחושבן עד הלהון של הוויה ועקי 26 ו-21 חיל 48 עם הכולל 49 לא, 48 זה הוויה ועקי עם הכולל. אז רואים שיש חיל זה אבא ואמא, סוד של החיבור הזה של הוויה ועקי.
דאויתרא ברשא דמלכא, שאחר כך נעשה כתר של אמא, הכתר של המלך, סליחה, כתר של המלך בעלה דמטרוניתא, בעל של המלכה, ולכן עטרת בעלה, בעל ההי. אז כל זה פשוט, לכאורה מורה, כמו רוב התיקונים האלה, הדרושים האלה שדורשים כביכול במצנפת ואחר כך בנזר, ושניהם באמת משלימים את המלכות. אבל החידוש הוא שהשורש תמיד של המלכות, שהוא המקבל, נעשה ראש מצנפת. ולכן המצנפת היא מורה מההתחלה שהיא סוף דבר. הדרך למשל שהאחים של יעקב, של יוסף, כולם בשבילה מזלזלים בקטנים. אז מי זה האחרון? זה בנימין. פתאום נראה שבאמת בנימין זה העיקר. אותו דבר גם עם ישראל ביחס לאומות העולם. שם ישראל באמת הוא אחרון. וחרב יצא אחי, ואחרי שיצא ישמעאל, יצא חגה שיצא עשיו, וחרב יצא אחיו, וידו אוחזת. זאת אומרת שאנחנו נמצאים בסוף תמיד. ודווקא הסוף הזה, סוף מעשה. זה מחשבה תחילה. זה הייתה עלה במחשבה תחילה. הרבה דברים שבאמת אנחנו מתגלים רק בסוף, ובאמת הביאתם בסוף שבגלל שזלזלנו בזה ולא החשבנו את זה כעיקר, ולא החשבנו את זה כעיקר, כמו בית המקדש. כשעלינו לארץ, מי שבא וביקש, אנחנו רוצים לבנות את המקדש, או לפני כן, אלא רוצים מקום, אחוזה, לגור בתוככם, רוצים לשבת, רוצים לנוח מהגלות. אז כאילו תמיד, תמיד זה ככה, תמיד העיקר מזלזלים בו, ולא רואים רק את הפוליטיקאים, רק אנשים שמדברים הרבה, הפה מדבר גדולות. ואלו שמדברים גדולות, גדולות, אז הם באמת נמצאים בראש. ולכן מי ישמע למשה? הקדוש אומר לו, אני אסוף. מי ישמע אליי? טוב, מי נותן פה? אני קובע, אומר לו הקדוש ברוך הוא. אבל באמת, מי שמתבונן טוב בכל ההיסטוריה, זה, תסתכלו גם דוד המלך. מי דוד המלך? זה אחרון של המשפחה. וזה אחרון של המשפחה, זה הקטנצ'יק, אז הוא פתאום זה המלך. אם קטן בן אחד, בסדר, אבל אתה מלך של ישראל. גם שאול באמת הוא בחינת בנימין, קטן. אבל אתה מלך, אסור לך לרדת למדרגה שזה בינך לבין עצמך, אבל לא מול המלך הקדוש ברוך הוא, שהוא בחר בך. וזו עטרת בעלה, שרק בגלל שהקדוש ברוך הוא הרים אותו. אבל מה שאין כן, הסתרא אחרא זה ההפך. אדרבה, רוצים, פלונית רוצה להיות כביכול בטיימס, בעיתון, עמוד ראשון. הוא חלקה בעצמותיו. דהן ירוד הנחית מהו מזל על מלכה קדישה. שהאור הזה שיורד אך ורק למלך הקדוש, שהוא רוצה אותו בשביל המצנפת, בשביל הכנסת ישראל, אבל גורם את הרכב לסתרא אחרא,
גורם לרקבה להתרחק מצד הקדישה, גורם לו להתרחק מצד הקדושה. באמת, בשעה שהכוחו יעמיד אותנו, יגביע אותנו, אז אומות העולם לא יצאו להתקרב אלינו, בגלל שזה רקב עצמות, הם מתים, ואז מתרחקים. מה דלהבה הכי אילהבה אל המזונה דנחית בסידורה דפרצופין. ובאמת, אם היה הולך, וזה החידוש, כמו שאמרתי, אם השפע היה רק הולך בהשתלשלות, ולא לפי המזל התחתון, דנו ונקה, אז גם אומות העולם יקבלו. כלומר, היות שנמצאים בסוף של המלכות, אז לפי השתלשלות, במילים אחרות, אם הדברים היו הולכים לפי אבא ואמא, והיו הולכים לפי... אז גם הם מניקים משם. והדבר הזה אנחנו רואים אותו בכל התורה כולה. מה זה פסח? הכל חוץ מסדר. קופצים, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, כדי לא לעשות את הדברים לפי השתלשלות, שלפי השתלשלות, אז יתרגל גם כן. לפי השתלשלות, לפי הטבע, אז הדברים הולכים כטבעם, ממילא יש הרס. למה? בגלל שגם החיידק מתרגל, גם אם אתה נותן לו בוסטה חזקה, אין לו זמן לעמוד. אז אותו דבר, מדלג על האחים. שהקדוש ברוך הוא צריך להחשיב אותנו גדולים, הוא צריך לרומם אותנו. שאם לא ירומם אותנו, אם נשארים רק... אז כל מה שאנחנו מקבלים, גם הם מקבלים. כל מה שהם יונקים, הם יונקים. אז כל מה שאתה יודע, אני יודע. מה אתה יודע יותר? אז תכלס, איך אני הגעתי ואתה לא הגעת? עד רבה, יש לו טענות. אבל בשעה שיראה אותך מתרומם, אתה מתרומם. אתה הופך את המצנפת של המלך. אתה בעלה, אז אותו השפע שבא מאיפה ונקה. זה חידוש נורא הזה. כשהשפע בא ונקה ישירות, לא דרך הדרגה. אז לא דרך הדרגה. מה זה הדרגה? זה ההיגיון. כשאתה הולך לפי היגיון, אז זה הדרגה. אז גם אותה עולם נמצאים בהדרגה. בצמצום, ביעלם, בטבע, כל זה השתלשלות. גם השמות שלהם, אבא, אמא, אבל ונקה, אתה נמצא עוד באריך. זה דרך ישירה. ראינו שגם מלך המשיח, גם הוא. גם מלך המשיח הוא מקבל מן הרוחה של חוכמה סתימה ישירות, ישר. ובכוח זה של אותו מזל ונקה התרחקת. כלומר, הוונקה כשמקבלים, וזה ראינו הרבה, הרבה פעמים את זה, כשמקבלים את האור, אבל הפעם לא ראינו את העניין של ונקה. בתוקף גדול כשהמידה הזאת שולטת, אז הקדוש הוא מצד אחד מתאה את עם ישראל, מצד שני הורג את אומות העולם. וניקיתי דמם לא ניקיתי. כלומר אני מנקה את העוונות, אבל של אומות העולם, דמם שהוציאו ממכם לא ניקיתי. כלומר שיבואו על עונשם. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לדרוש יהוד, לדרוש נפלא, נפלא. נפלא. האמת הוא ויהוד הלב, זה הסוף של המערכת הזאת. אחר כך יש מערכת של רחל, ויזכור אלוקים את רחל, אבל לפני כן, דרוש יהוד. אז מה ראינו עד עכשיו? מה ראינו עד עכשיו בכל
המערכת הזאת של ושמת מצנפת. בכל המערכת הזאת ראינו את החיבור עוד פעם של אריך והמלכות. החוכמה והמלכות, הדקנה והמלכות. זאת אומרת, כל פעם יש מידה אחת של הכתר העליון שמגיעה ישר אל המלכות. וזה באמת הגאולה. כמו שלמדנו כמה פעמים, שכל האריכות של הגלות זה המרחק שיש בין הכתר לבין המלכות. אבל אם מלכות הזו מתאחדת, מתחברת עם הכתר, והכתר עם המלכות, זה הרמח"ל מסביר את זה טוב, ראיתי את זה היום, לכן זה בראש שלי, ולמנצח על איילת השחר. פסוק כ"ב ב' במזמור כ"ב באוצרות רמח"ל, שמפרש את המזמור, אלי אלי למה עזבתני. אז הוא אומר, כל מה שהיא לא מקבלת מעריך, אז היא נקראת עזובה. כלומר, לא מספיק הייחוד של קודש ברוך הוא שכינתה, שזה בית המקדש היה, או בתפילה שלנו, אנחנו עושים זיווג של קודש ברוך הוא שכינתה. אבל האור הזה, כשמגיע אליה, אז יש לה כנסת ישראל כוח לרסק את כל אומות העולם, לשלוט על כל הקליפה כולה. אבל אם אלה, אז זה לפי הזכויות. מה הכוח שלנו? כמו היום, כמה כוח יש לך? אבל ברוך השם, בדרך שיש זכויות, אבל אנחנו לא רוצים בדרך, רוצים בדרך האהבה, בדרך המתנה העליונה הזאת, ושמת מצנפת. זאת אומרת, העבודה של כהן גדול, לאלו שמתקנים עבור אחרים, זה מה שלמדנו היום, ששופט, דיין, הדין לא יכול לתקן, רק הכהן גדול, בחסד. בחסד הוא יכול לתקן את האומה. לכן התיקון של האומה זה לא החוק, זה לא המשפט. זה הכהן הגדול. זה מידת הרחמים, מידת האהבה. אז נראה כאן, בעצם, כל הספר הוא בנוי ככה. החיבור הזה, כמו שאמרתי, נראה עכשיו, יש כתר של הכתר. מהו הכתר של הכתר? הכתר של הכתר הוא הרדלה, הוא עתיק, יש עתיק ויש עריך. תחזי, מצנפת די רשע דלה את ידע. תסתכלו רבותיי, רשע דלה את ידע. רשע דלה את ידע. כלומר, כאן באמת אין סי יותר גבוה מזה. אין רשע למעלה מהרשע הזו. ומה זה הרשע הזאת? הרשע הזאת, אשר, מה זה הרשע הזאת? כן. זה הצחצחות. האמת לפי הארי והזוהר, זה לא הרדלה, זה באריך, מוכרס תימאה. אבל נראה שהרמח"ל מעמיד אותה בהתחלפות של הזמן. פעם אנחנו למעלה, פעם למטה. פעם מתגברים האלה, פעם הם מתגברים עלינו. כלומר, אין כאן קו. מי עושה את השינויים? זה הרשעת אלי תדע. זה החילופים מזיווג לזיווג, מחיבור לחיבור. וזה כל החיבורים של מה ובן. דנו כל המאורעות של הזמן, דבר והופכו. יעקב ועשיו באים בבת אחת. כל הניגודיים האלה. איי, איי, איי. עוד פעם. אז כאן ודאי בדרוש הזה הרמח"ל רוצה להסביר לו מה שלא הסביר בשום מקום אחר. די רשע דלא יתיידע דקיימת ברשע דהו עלמא אילה
שהיא נמצאת בראשו של העתיק, שהוא למעלה מכל הצילות. אז כמה כאן המצנפת, זה עד עכשיו לא ראינו שזה חוכמה, ראינו שזה תיקון הדקנה, ראינו הכל סביב החוכמה סתימה, והמלכות זה אשת חיל. אבל פה אנחנו יוצאים מן המערכת של הזמן, ודווקא אנחנו פה זה השליטה האמיתית. למה? שהרי אם נכנסים לחוכמה סימאה, שהיא באמת כולם בחוכמה עשית, כולם בחוכמה עשית, והיא הראשית. אם היא הראשית ומשתלשלת דרך אבא ואמא, אז דרך הזמן. אז ראינו בדרוש האחרון, לא, היא לא צריכה ללכת אחרי אבא ואמא. כשהיא הולכת אחרי אבא ואמא, אז היא לא עטרה, ישראל צריך הרבה הרבה זכויות כדי להגיע לעטרת יסודי אבא וכו'. אבל אם זה מבחינת ונקה, כלומר זה הפעולה שלו, אז היא המצנפת. כלומר המצנפת זה לא עטרה שמקבל זה מאבא ואמא, אלא שמקבל ישר מבנקה, מי שהיה פה. אבל כל הדרושים הולכים בצורה זו. עכשיו, איך אתה יכול לחבר את הרי הרדלה? היא נעלמת, ורק הזין תחתונות שלה, זאת אומרת, זין תחתונות של עתיק, הם מתלבשים בזמן, זה הזמן, זה שבע תיקוני רשע. אבל באמת, רבותיי, אתם לא יודע איך הקדוש ברוך הוא הביא אתכם למעלה הזאת, ללמוד את הדרוש הזה, ללמוד את התורה של הדיה במרום. ודאי שאתם, אני לא אגיד שאתם לא ראויים, אבל לא מספיק מתלהבים, לא מספיק מתלהטים, ולא נראה באמת שהדבר הזה מגיע לכם. וזה כמו מתנה. זה כמו מתנה, גם אני מתנה. ולכן באמת מי שקיבל מתנה צריך לתת מתנה. קיבלנו את מתנה בהר סיני. זה לא היה ראויים או לא ראויים, אם היה בודק אותנו. אבל כאן, מהי המתנה העצומה הזאת? זה הצחצחות. זה כל הסוד שבאמת, שנעלם מעיני כל חי. והנה באמת העניין של הגאולה הוא לא דבר אחר חוץ מכל החיבורים האלה, האורות האלה, שדבר והחילוף שלו והתמורה שלו וההפך שלו וההפך שלו. כאילו אתה אומר, אני מכניס את ישמעאל בתוך בית המקדש, החמור עולה למעלה, עשיו הופך להיות במשך שנים. אז הדבר הזה באמת מבהיל. על הרוב, בעניין של ההפכים, אז עוזים, אומרים זהו, זה כנראה שהכל זה שקר. ככה הם סוברים, ואז הם כופרים, כופרים בעיקר. הרמח"ל הוא רוצה להגיע לעניין הזה שגם ההפך הזה, גם הופכו אינו זולתו. גם החיבור הזה הופכי, גם החמור הזה. וזה הכל התחיל עם רבי עקיבא. אגם עוד פעם, שרבי עקיבא, אנחנו שמים אותו באותה מחשבה, ככה עלה במחשבה, רבי עקיבא בחוב מסימאה, שזה באמת מה שגיל הרשבי לכל התלמידים, אבל לא הרד לה. מה עשה הרמח"ל בכל הדיבה, בסביב הדיבה? מה הוא עשה? הרבה אנשים אומרים, אחרי התיקון, התיקון של החותמה, אז הוא לא הסביר כלום. זה נגמר, עכשיו אנחנו במאמר רשע בסופה, במאמר אדמתי מצלוטין, אבל הדרוש על הזוהר זה פה, בחותם. זאת אומרת, בגילוי המלכות של השם, של משיח, רוח הפן ומשיח אדוני, מכל המלכויות כולם, שמתחבים ונכפופים, תחת מלכות אחת, שמלכות השם, על ידי מלך המשיח. אבל ממשיך הזוהר בעוד בתיקונים, לא בכלל השם התיקון הרשע, שהחותם זה אחרון, זה המלכות. זה הבחינת, יש חסד, זה בגולגולת.
גבורה בחוכמה סימה, כלומר חסד דעתיק מתלבש בגולגולת, גבורה דעתיק מתלבש בחוכמה, תפארת נצרות יסוד וכו'. גם הדעת, אבל גניז בין הקרומה, בין הגולגולתה לבין החוכמה, אבל כל האורות האלה, מה הם? זה סוד של העתקה. עמך לא רואה אותם, רק התיקון העליון שמתלבש בתחתון, כדי שהתחתון ימשיך את ה... לא, זה פה כל ההנהגה. הנהגת העולם, אתה יכול לראות אותה בשבע. אבל איזה שבע? האם זה זון? כמו שהזברנו בדרוש הקודם, האם זה זון? ואז הכל תלוי עכשיו בחיבור שלהם ובמוחים שקיבלו, אם זה קטנות, אם זה גדלות. וגם כל תורת הארי, בפשט שלה, כן, זה זון. זון שמקבל... איך אתה רואה הארי? כצנרת, שממשיכה לדקנה, לדקנה, לאבא ואימא, אבא ואימא לזה. זה לנוגבה, השתלשלות. אבל אם אתה רואה את העצמאות עכשיו של אריך, זה התיקון הגדול של הבריאה. מה זה זון? זון זה המערכת החוקים של הטבע, של הבריאה, של בני אדם, של אסור ומותר. והמערכת הגדולה של אריך, זה חסד, זה אהבה, אבל אם נתפוס אותה לבד, זה גם שקר, בגלל שהקדוש ברוך הוא זה לא חסד בלבד, זה תיקון השלמות. למה הנוצרים גם כן יגיד לך, תשמע, אנחנו חסד, אנחנו בוויתור. הנוצרים הראשונים, כן? מה הם אומרים? מי שנותן לך סתירה, תיתן לו את הלחי השני. מי שגנב לך, תמחה לו. זה לא ויתור? זה לא הנהגה של האהבה? אז אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אהבה, זה הפיקורסות. כמו שאתה אומר שהקדוש ברוך הוא דין, הוא לא דין ולא אהבה. יש כאן חיבור של הכל, אלא יש זמן שמתגלית אהבה, ויש זמן שמתגלית, ככה אנחנו מסבירים. אבל אין מינו, שמור לך מה תעשה ותפעל, גם אם זה דין, גם אם זה חסד, אנחנו מודים לך, בדין קשה להודות לך, לא תדבור. אבל מצדיקים אותך, צדיק אתה וישר. תסתכלו, הישמעאלים, זה דין, הכל דין. ודווקא הם שבאים מידת החסד, הפוך על הפוך. ועשיו שהוא בא מן השמש, מהדין, מהגבורות, מהמלכים קדמאים, הוא דווקא רוצה להתנהג בחסד, בהפך. אבל זה רק טעות, זה רק כדי להראות, אני ככה. אני לא ככה כמו שאתה רואה אותי. ואותו דבר, אני ככה, אני לא כמו שאתה רואה אותי. אני גם גיבור. אז החמור רוצה להיות גיבור, והחזיר רוצה להיות אריה, לא יודע. על כל פנים, כל אחד תופס במידה אחת. זה תופס במידה וזה תופס במידה. ולכן, באריך, זה לא עין אחת, זה טרן עינין. דתחז רוחד. זאת אומרת, יש עין טובה ועין הרעה, יש הדין ויש החסד, אלא שישתלבו, זה ישראל, מהכיתה, הלב צריך לדעת את זה, דיינו התפארת, זה החיבור, תיתן אמת ליעקב שהוא חיבור של חסד, והוא לא חסד, זה לא חסד, וזה לא גבורה ודאי. אז יש כאלה שצריכים להתנהג בחסד בתוך עם ישראל, זה הכהנים, זה אלו שהסנגוריה של עם ישראל וכו', אז היא צריכה להיות בחסד, נכון. אבל הלוויים, הם צריכים להיות בגבורה, וישראל הם צריכים לשלם. לכן אנחנו עולים ראשון, שני, שלישי. אבל זה כל התורה היא ככה. ואם כן, בעצם הרמח"ל רוצה להראות את הגילוי של אריך, לא מבחינת ההתפצלות של אבא ואמא, דיינו הזמן. המושגים האלה זה משל לזמן, לשורשים, הסיבות. אבא ואמא זה הסיבות. אלא רוצה במקום שהכל מתחבר, זה הפנים. זה לא הגרון, מהגרון מתחיל אבא ואמא, כמו שראינו. אבל הפנים עצמם, יש אתר דאין לו שמאלה. אבל יש שמאל, אי אפשר להגיד על פנים,
בשני אוזניים, יש ימין ושמאל? לא, לא כמו שאתה מבין. אם אתה מסתכל רק על הצורות ועל הציורים, אז אתה עוד ילד קטן. אם אתה רואה כביכול בפרספקטיבה מלמעלה, ואין כאן קו ימין ושמאל, הראש זה עיגול שכל שמאל הוא ימין, וכל ימין הוא שמאל, וכל פנים הוא אחור, אבל אנחנו אומרים את זה רק בעתיק, אפילו לא בעריך. בעריך אתה אומר שהימין הוא שמאל, והשמאל הוא ימין, כלומר זה שוויון. אבל בכל דבר, פנים ואחור, כאילו בשבירה יש הנהי של הכתר, שגם כן נפל. לא נפל, נפגם. אפילו המילה נפילה אי אפשר לדבר, אבל לא רק חוכמה ובינה אחוריים שלהם, אלא גם כן הפנימיות שלהם שהיא מהכתר, שהחוריים של הכתר, שהנהי של הכתר, שזה באמת, אבל בראש, איך מתלבשים הזין תחתונות? בתיקון עצום. כאילו הרמח"ל מסתכל על ההנהגה מבחינת השבעה תחתונות בראש של הרמח"ל. היום חידשתי את זה עם אהרון, בדיה במרום, בעניין של איך להסתכל על הדיה במרום. התורה של אריך. התורה של אריך מבחינת ההתלבשות של השבעה התחתונות בתוך הזה, זה דבר אדיר ונורא. אתה כבר לא מסתכל על הזון האלה שבאמת השורש של כל העלמא דפירודה, שיש בו זכר ונקבה ועומדים אחור באחור, מצד מהותם הם אחור באחור, הם נולדו אחור באחור. כמו אדם שנולד עם הנוגבה באחוריי, ואני צריך להעמיד, אני צריך לתקן, אבל התיקון מהשורש, הכל נשפע, זה הנהגה הנצחית, זה הנהגה שהוא ממשיך, ובלי ההשתדלות שלך. טוב. ואני בונן עכשיו על המדרגה הזאת של הצחצחות, כלומר על הראש עצמו של העתיק. כלומר, זה בעצם התוכנית השלמה של הקדוש ברוך הוא. התוכנית השלמה של הקדוש ברוך הוא, כשהיא מחברת את כל הנשמות, מחברת את כל הזמנים כאחד, וקופצים מדילוג לדילוג, מתמונה לתמונה, עד שאתה לא יכול לעמוד על שום דבר. זה הפירוש של הרדלה. ושאל דלת ידע, לא שיש ספק שם, לא ספק בשגה שלך, שאתה לא מבין איך החמור עלה לקודש קודשים. איך חמור יכול לעלות לשם? מקום שכל הזעק קרב יומת, זה רבי עקיבא. אתם מבינים? הוא עלה. אז יש כאן ההפכים, החיבור של ההפכים שבאמת מורידים כל מאמין. כל מאמין נופל. בהפך של הסברה שלו, לא של הקדוש ברוך הוא, בגלל ש... אז הוא אומר, אתה לא מבין כלום, בסדר. אם זה עוזר לך. אבל לרוב, לא נוח לי, לא נוח לי. האמת היא, בגלל שלא עומדת בראש, המצנפת הזאת לא עומדת בראש שלנו. אז תזכלו עכשיו. די רשע דלה התיידה דקיימת ברשע דהו על מה הילאה. אותה רדלה שעומדת בעתיק, ולמה נקראת עכשיו מצנפת? עד עכשיו לא קרה לה מצנפת, זה נשאר כביכול עטרת בעלה, כמובן הכתר. הכתר מקסימום דנו חוכמה סתימה. זה המצנפת, והנזר זה האמא, אבא ואמא, ראינו הרבה אפשרויות, אבל כאן דנו המדרגה של צריכה לאתר את האיש החסד, הכהן גדול, זה המצנפת הזאת, אחר כך הנזר. אלא בגין דבא מצפין קודשא בריך הוא אגרא דצדיק היה. תראו איך הוא מתחיל
את הפירוש שלו, אלא כאן הקדוש ברוך הוא צופן, מצפין, הקדוש ברוך הוא מצפין את השכר של הצדיקים. מהו? והשביעה בצחצחות נפשך. זה הצחצחות. שהוא באמת צח וצחות. כלומר, הצח של הצחות. יש צחות ויש הצח של הצחות. זאת אומרת, הדבר הכי נקי, הכי שמח, הכי פותר את כל הבעיות כולם. זאת אומרת שההפך של הספקות. הספק מעציב אותך, אתה נמצא בעצבות. למה? בגלל הספק אני לא יודע מה לעשות. אין לו כסף עכשיו, אחד זה כסף, אחד זה אישה, אחד זה ילדים, כל אחד איפה מקבל את המכה, ואז הוא לא, מה אני עושה כאן? והספק כמו הבלבול, אבל הנה אומר הרמח"ל, כל מה שנעלם את הרדלה, מי שלמד טוב את הרדלה אצל הרמח"ל, אז אנחנו לא יודעים את המטרה האמיתית, את הסיבה האמיתית. זה נקרא עצה עמוקה שלו, שאתה לא יורד, בסוף אולי תבין. אבל כולם יבינו מתי לפי הרמח"ל, בתחיית המתים. רק פה יש הגילוי. אבל הרי השכר, עולם השכר זה עולם הבא גם כן. אז למה כאן באמת נמצא ההנהגה הזאת העליונה שנקראת אצל הרמח"ל הנהגת התיקון הכללי, והיא השכר, ונראה לנו דעתי שהרמח"ל הביא לנו את השכר של הצדיקים בדעת תבונות כבר בקלח פתאי הוקמה, כשהוא הסביר שבאמת המצב הזה, החיבור של ההפכים הוא המצב הכי טוב שיכול להיות, ופחות מזה הוא לא יכול להיות. אז זה מה שמאפשר את התיקון, את הגילוי איחוד, את החמור בהיכל. זה לא שועל, פעם היה שועל. עכשיו, זה חמור שאת החטאה נמצא בראש הפירמידה. לא יודע, כלל ידע שור קונהו. אבל החמור זה אבוס בעליו, זה רק למטה, רק האוכל. אכילה, שתייה, אבל השור זה דעת. אבל עמי, הנה, שור וחמו, זה עשיו וישמעאל, ועמי לא ידע. כלומר, הם לא רוצים את המצנפת. הם לא רוצים לקבל את העטרה של הנהגה הכללית של העולם. הנהגת התיקון של העולם. לפני שנתקדם, האמת אין צורך בזה, אבל יש באמת, הרמח"ל זה גם מסביר לנו שהצחצחות זה הרדלה, גם באגרות מסביר את זה, באגרות. אבל באמת נראה לכאורה שלא כך הסביר האריז"ל העניין הזה של הצחצחות. וגם בזוהר לא כך הסביר. אז מי שנראה את הזוהר בגלל שזה השורש של הכל, מקור הכל, ורמח"ל הוא כיוון את הדברים, אבל באמת, כמו שאמרתי, העניין של צחצחות זה יותר באריך. אבל בואו נקרא, לפחות במכנה המשותף שבין כולם, דתנינא זקן עם צדיקא יד, יכתיבהו, אז תתענג על אדוני. מה זה תתענג על אדוני? בגין להתענג המעושק יהוד דנחלה. זה הערה 72, כן? כמו דעתו מביסבץ הצעות נפשך, אז כאן זה תענוג, זה השכר. כביכול כשהוא משתעשע בהוא, בהוא שקיעו דנחלה, דמתענגה בהוא צדיקיה, וזה באמת השפע של הנחל, המשקה של הנחל, שהצדיקים מתענגים בו. ובאמת, ואל דעתי להשתעשע עם צדיקיה וכו'. אבל כאן לא הבאתי את ה... לא רציתי לבלבל יותר מדי, אבל בדרך כלל, מה זה צחצחות? זה כמו שאמרנו, צחצחות. אבל באמת, זה הדילוג הזה, הקפיצה הזאת, אבל באמת בארי,
אז אנחנו יודעים ש תלה דבדלוחה. מה זה תלה דבדלוחה? התל של הבדולה, של הקריסטל. מה זה קריסטל? אתה רואה בו מתחלף מאדום לכחול או לבן, כן, לבן, אדום. זאת אומרת, החסד והגבורה נמצאים כאחד. והרמח"ל בקלח הוא באמת, הוא אומר שדווקא צריך להבדיל, אחרי שהסביר את הרדלה, אז מה ההבדל בין הרדלה לבין תלה דבדלוחה? ומי ששם לב, מי שמבין שכן המלכון נקט, הוא לא יודע במה הוא שמע, אבל הוא נקט בדרך הזו יותר להסביר את הצחצחות, את התענוג בתל הזה שמחיה את המתים, שהוא התל, תלה דבדלוחה. צריך עיון, אני... אז התלה דבדלוחה, לכאורה, זה הצחצחות. אבל לפי מה שנראה מיד, לכאורה זה יותר גבוה, זה ברדלה עצמה. ואם זה ברדלה, הכוונה זה הכללות של כל ההפכים כולם שעומדים כאחד. זה בעצם העבודה של האשת חיל, דהיינו של עם ישראל, שהוא אשת חיל. לקחת את המצנפת הזאת, שהיא הכללות של הפעולות של הרדלה, שהיא השורש האמיתי של האצילות. ולא הזין תחתונות שלה. טוב. באמת הצחצחות, כמו שכתבתי, זה לא בחוכמה, וזה לא באריך, וזה לא באימה. יש הרבה מפרשים, הרמח"ל הוא הולך למקום רחוק מאוד, והוא יחיד ומיוחד בדבר הזה, כמו בהרבה דברים, וכך באמת תחילת הפירוש שלו, אחר כך בקלח רואים את זה, ובאדי אמרו. נראה בהערה 72, בשורה חמישית, ואתה פרש לך עם צחצחות, כי הלא... הרב חיים ויטל כתב שספקות אחרות, כלומר, ברדלה, כן, הוא לא מדבר שם על הצחצחות, אלא מביא את העניין של הספקות, זה היה דיבור, ואחרי שהמלכו הביא רשימה ארוכה מאוד של מה, איזה חיבורים של מה ובן פועלים ומתלבשים ושולטים, אז הדבר הזה באמת אומר, אנחנו לא זכינו, כך הוא כותב. הלא יקשה, אומר הרמח"ל, מה הזכות לדעת ספקות? מה הזכות לדעת ספקות? אם אתה אומר לי יש מיליון אפשרויות, או תגיד לי יש 100 מיליון אפשרויות, אני נתתי לך רשימה של מיליון, דע לך שהשאר תשע, פסיק תשע לא... אני לא יודע, זה, יש עוד אחרות שלא שמעתי, הוא לא... זה, איזה זכות. זו לדעת ספק בהנהגה, בשורש ההנהגה. אבל אנשים שלומדים ככה, שבולעים, אז רוצים כמות. אז חסר, או חבל, אם המלכו יכותב עוד דף, למה אתה אומר שזה באמת, זה תלוי בכמות? זה תלוי בכמות. אז איפה יש כאן הזכות? לדעת כמות שלא מביא לך כלום, אלא ההפך של הבירור. אך האמת הוא שאלה הספקות אינם ספקות תלויים, רק בזיכרון הנדירה, וכמו שהסביר הרמח"ל בקלח, הספקות זה לא ספק מה יש שם, מה שולט שם, אלא ספק אצלי. אני לא יודע מה שולט. למה? בגלל שמתחלפים. אתה חשבת שזה כאן, פתאום מתחלף וזה כאן. אתה חשבת שזה שועל, זה לא שועל, זה חמור. הנה בית ישמעאל שם בחמור. נמצא למעלה. אבל חשבת שזה... וזה היות שזה רץ כל כך, שאתה לא יכול לעמוד על שום דבר. אז אם כן, איפה נמצא הספק? בדעת שלך, לא במציאות. זה חידוש גדול. שברדלה אנחנו לא אומרים
אבל אם אתה אומר ש... אני לא יודע כשאתה מתעסק... אז באמת זה, זה חיסרון, שאני לא יודע כל מה שיש. לא. אלא איפה שיש חיסרון, אצלי יש חיסרון בהשגה מה שעכשיו נמצא. אני יודע בדיוק מה יש באבא ואמא. אני יודע בדיוק מה יש באריך. בכל מדרגה ומדרגה, אני לא יודע מה יש ברדלה. היות שכל מה שאתה יכול לחשוב, האפשרויות של כל החיבורים בין הספירות עצמם, בין ספירות של מה ובין, כן? שזה מה שעושה החיבורים של הרדלה, שהם גורמים הנשמות או הזמן, ולפי זה נקבע אבא ואמא, אז מה צריך לשלוט? איזה מנורות צריכים להתדלק? ואיזה חיבור צריך להיות כדי להגיע השבל התחתונים? אז אם כן, הכל נעשה בה, ברדלה. זה לא מתחיל לא באריך, לא באבא, ודאי לא באמא, וודאי לא בזה. אז אם כן, אם אני אומר שהשכר הוא רק לעתיד לבוא, וזה הצחצחות, זה הרדלה, אז אני מבין, צריך שיגמר הכל כדי שנראה את האמת. כלומר, כל המאורעות וכל הנשמות צריכים לבוא, וכל המאורעות צריכים לצאת. אני חוזר שאלה הספקות של הרדלה אינם ספקות תלויים רק בחיסרון הידיעה. אך האמת הוא שעל זה העניין נאמר בהדרה זוטה דרשב"י, וחיות רצו ושוב. כלומר, החיבורים הם מתחלפים. החיות רצו ושוב זה רק משל, כן? והסוד כי רדלה היא שורש האצילות וחרה בתנאי כל האצילות. ואומנם כל אותם הבחינות שנאמרים בספקות, ודאי פעולתם שונה, אך הארת הרדלה מהירה בדרך כך שאתה נראה ש... כלומר, באותה שנייה שנראה כך, הוא ברגע נראה שהוא בדרך הופכית אפילו, בדרך אחר. וזהו רצון משהו מתחלף. כמו שבאמת אתה חושב שהברק יצא כאן, פתאום הברק אתה רואה אותו כאן. אז מתחלף לך, אבל כאן זה מדובר בחיבורים. ונמצא שההארה אינה עומדת בסדר אחד, אלא היא מולידה בראש של הנביא הספקות, שאני לא יודע אם זה זה או זה. והוזכרו הזכרות, הספקות שכן הם בחינת הארות, ועל כן קרה לא זכינו להם. למה שלא נודע מן הספקות האלה, כי הם בחינות הארות שלא נודעו. אבל באמת, העונג הנשמות בהשפעת העתיק תלויה. היות שזה באמת ההנהגה של תחילת העולם הבא זה העתיק, זה העתקה. עכשיו כל המעשים שלנו נעתקים לנצח, ואנחנו רואים אותם בתחיית המתים. אם כן, רבי תחיית המתים יש העונג של הנשמות. העונג של הנשמות לכאורה לפי זה, זה לא בגן עדן, זה בעולם הבא. בגלל שהגוף בעצמו הוא שם בן, לפי הרמח"ל. והנשמה היא שם מה? ועד שתתחבר הנשמה תשוב אל בן, דהיינו אל הגוף, אז יהיה השעשוע. השעשוע האמיתי, לכאורה, והשביע בצחצחות את נפשך, זה רק שיראה איך ההפכים האלה מתחברים. למה אני לא יכול לחבר? בגלל שזה לא יכול להיות דבר כזה. כאילו אתה רואה את המים בתוך האש וחיים ביחד. רק שתי הפכים האלה פשוטים, כבר אתה... אבל אם יש דברים שנגד המחשבה, נגד האמונה, ואתה רואה מיישב את האמונה שלך דווקא בזכות אל-אקצא, מסגד אל-אקצא, שישמעאל נמצא בתוך הקדושה, עד עכשיו אתה אומר, לא, אנחנו לא ראויים, ואנחנו... יש כל מיני סברות, אבל הסברות של הכיתה א', כן? אבל כשאתה רואה את האמת לאמיתתה, ואתה רואה שלא הייתה ישועה, רק בגלל שיש שלוש בתים, ולא בית אחד לא מספיק, אבל על הרוב בית שני, בגלל שנפלנו, ובית שני זה קטן ביחס לבית ראשון, הוא ודאי בית שישי הוא יותר טוב. לא, אלא אחד משלים את השני עד שהשלישי הוא מרום מכולם. אבל זה כבר חיבורים
של מה שנקרא בדיעבד נעשה לך תחילה. ואצלנו זה בדיעבד בגלל שזה בא אחר כך. וכמו ששרה לא הייתה מולידה אלא עם ישמעאל, ואחר כך אתה מבין שישראל הביא את ישמעאל ולא איפכה. כלומר, ראיתי עולם הפוך. זה רק ההתחלה של ההיגיון העליון הזה שנקרא הצחצחות. אבל באמת הצחצחות, תגיד שאתה שמח ואתה מבין את החיבורים האלה. וכבר הם לא, שום דבר לא נעלם, אלא הכל עומד כסדרן. ועד עכשיו יסבירו לך, תשמע, היינו במצרים בגלל זרע לבטלה, זה כבר לא כיתה אלף, כן? זה החטא של אדם הראשון, וזה התיקון של החטא, ועל ידי זה צריך להוציא איתה, וכו' וכו'. כל הדברים האלה הם נכונים, אבל תלוי באיזה מערכת אני נמצא. אבל במערכת הזו של ימין ושמאל, כמו שהסברתי, העניין הזה הוא עצה עמוקה, לא מובן. לא מובן באמת למה יוסף מדבר על אחיו, למה מוכרים את יוסף. שדבר הזה נראה לך הפוך על הפוך. ועד רבה, הכל הוא מסודר בצורה כזו, אבל מתברר בסוף, הנה העצה עמוקה. אבל אנחנו לא כמו הבנים של יעקב שזכו לראות את יוסף ותחי רוח יעקב, לראות את האמת למיטתה ושהנעלם נעשה ברור. אלא שאנחנו בסוף הגאולה, תכלית הגאולה, עד תחיית המתים, אז לכאורה שם נראה את הצעצרות. לכן איפה נמצא צעצרות אצל הרמח"ל? ולא שהעונג תלוי בספק, אלא בארת העתיק שנקרא צחצחות. טוב, אז הצחצחות זה מעתיק. ולמה נקרא צחצחות? צחצחות, בשערתו היא כך. ברצו ושוב. רצו מתקדם וחוזר חלילה אל מקומו. אז יש לי שתי מקומות שמתחברים, שתי הפכים. דבר שעומד בספק, לא יכול להיות כאן וכאן? כן, יכול להיות. איזה דוגמה יש לנו אצל חז"ל, שהרמח"ל מביא בקלח? נו, הקבר של משה רבנו, כשבואים, באים אליו עכשיו, הופ, פתאום קפץ להם בצד השני. לא מוצאים אותו, אבל ראינו אותו כאן, ראינו את ה... זה הלך לשם, הולכים לשם, אז אני כאן. זה דוגמה, כן, כדי לתפוס את הרעיון. אבל הרעיון ששניהם אמת. שני המקומות, זה רצו בשוב. טוב, באדיר מרום הוא אומר קצת יותר מזה, אבל ההנהגה הזאת, היא, הרמח"ל רוצה לומר, היא העברה בין הנצחיות לזמן. מה זה עתיק? זה העתקה. בין, מה זה נצחיות? הכל מחובר כאחד. שחרית, מנחה, אבי, קד שמלה, מיטה, חתונה, כל מה שעשית בחיים שלך זה דבר אחד, נקודה אחת. זה מעמד אחד שתקבל בסוף, שנקרא השכר. המעמד הזה הוא בנו מהרבה דברים, מהקצה לקצה. במיוחד אם הוא בעל תשובה וכו'. אבל זה לא נורא, הרי פעם היה בבחינת אבא, פעם בנימה, פעם בבחינת ילד, פעם בבחינת... ולתת דמה עוד. עד שהגיע למצב שלו, וכאן מתחברים כל הפרטים, כל ה-DNA, לא של אדם אחד, אלא של כל ההיסטוריה, של כל המין האנושי כולו, בכל הנמצאים כולם, בכל הזמנים כולם. איך כולם עבדו ופעלו לדבר אחד, שהייחוד שלו יתגלה בשלמות שהוא רוצה, וכל אחד יש לו את החלק שלו בגילוי הייחוד הזה. ועד כשאתה רואה מה החלק שלי,
זה התענוג הנצחי. בזה אתה תחיה עד הסוף. בגלל שחיפשת לעשות את התיקון, ודרשת את התיקון. הכל פנים לפי זה, למה מתחלפת? בגלל שבנצחיות אתה לא רואה מי יעמוד. ולכן גם הנביא, כמו אבינו, מה? לו ישמעאל יהיה לפניך? זה נביא מדבר, זה לא אדם פשוט, זה נביא. לא, לא, סליחה. אז, איך, לא, שרה. כלומר, אברהם ראה את סדר העבודה אצל ישמעאל. לא אצל יצחק. או, הוא לא מכיר את יצחק, כן? אבל לא יכול להיות מישהו אחר. בגלל שלא, ההיגיון לא יכול להעמיד שאחרי בלותי, או אחרי 100 שנה, אברהם יוליד עוד בן, ואשתו תוליד עוד. אז ההיגיון מונע ממך לקוות בדבר שהוא אי אפשר, וזה דווקא הספקות של הרב. כאן אין לנו השגה. ולמה אין לך השגה? בגלל שאתה הגבלת את עצמך בידיעה שלא יכולה לאפשר לך. הרי כמה אנשים אמרו, 2000 שנה, עם ישראל יכול לחזור לארץ ישראל. איך אפשר? והנה, וגם עכשיו אתה תבוא עם כל אחד, תסביר לי איך אפשר שיהיה בית המקדש. אף אחד יש לו הסבר, חוץ מנס, שיפול מן השמיים או יתפוצץ. אין דבר אחר, בגלל ש... והדבר הזה יגרום מלחמת עולם. לא כמו שעכשיו, מלחמת עולם, הרבה יותר. ולא יודעים שזה באמת המלחמה האמיתית. זאת אומרת שבעצם אנחנו לא רוצים את הנצחיות. לא רוצים את השלב האחרון עכשיו. לא רוצים את החיבור הזה של המצנפת והראש. דיינו הדבר הזה שהוא המלכות עטרת בעלה. לא רוצים את השכר הזה. לא רוצים, לא שכר ולא שום דבר אחר. הכל פנים אני אסיים כאן על הצחצחות, והוא אומר כאן, רציתי לדבר רק את שורה הראשונה בדיב המרום, והוא אומר לנו רבנו ביום בסוד יום הדין הגדול, שהוא אחר את האמת עם עניין הנהגת הנצחיות. עניין הנהגת הנצחיות גורמת התחלפות בהנהגת הזמן. בשורה הזאת אמר את הכל. הנצחיות גורמת התחלפות. בגלל שבזמן אתה לא יכול לעמוד. מה אתה רואה כאן? אני רואה נתנאל. יושן כמעט. אבל אם אני רואה עוד 20 שנה, ועוד 30 שנה, ועוד 50 שנה, זה הראש כבר לא יכול לפעול. אתה לא יודע מה לצרף, לא לצרף, או כן לצרף. זה באדם אחד. אתה רואה לראות בית המקדש, כן? עכשיו לראות בית המקדש, איך? זה אמונה גדולה מאוד. האמונה זה לא לומר, תשכב איתו שם עירה ועיר הצורה שהיא בין בית המקדש. לא, שאתה נמצא שם, שאתה חי, ואתה מתפלל שאתה הולך לקבל את פני המלך, שאתה באווירה של המלך. זה אי אפשר. הדמיון לא מאפשר דבר כזה. 2000 שנה של גלות מנעו מאיתנו, כמו שמנעו מאבות אבותינו לחשוב שיש, שיהיה לנו ארץ ישראל ובתים וכרמים. הדבר הזה לא עלה בדעת. על הרוב של העולם שחוץ עם המשיח יבוא ויוצא אותך, חוץ מאדם אחד שקוראים לו הרמב״ם, שבזמנו היחיד שאמר, אתם טיפשים על התימנים, כן? אתם רוצים לחכות עד שהוא משיח ולצאת משם? תצאו! תלמדו מלחמות ותלכו לכבוש את ארץ ישראל. אבל חוץ מהרמב״ם שאומר דבר כזה, לא היה רבי יהודה אלקלעי ולא היה אף אחד שיגיד לאנשים, תתעוררו, תעלו. לא, מחכים למשיח. טוב, זה נדבר לפני 800 שנה.
כשרמח"ל יוצא מאיטליה, כמה אנשים יצאו מאיטליה לפני 250 שנה? אתה יכול לספור אותם ביד אחד אולי. ממרוקו אפילו, אור החיים הקדוש, עוד לפני 100 שנה קצת יותר. אז ככל שמתקדמים בזמן, אז האורות שמאירים אותנו וכו', אז מתקדמים מכוח האורות. אבל תאמינו לי שרשב"י, כמו הרמח"ל, ראו את כל המציאות כולה. עד תחיית המתים כולה. זה בני עולם הבא. כל הצדיקים הם בגדר הזה שרואים את הסוף. ואנחנו, היות שנמנע ההיגיון שלנו כל כך מוקשם וכל כך עוצר בשלב מסוים, שכמו אדם הראשון, מאריך זמנו בחטאו. טוב, זה, אנחנו לא נוכל לראות דבר כזה. לא ריאלי, כן. זה אי אפשר. לא נוכל לה. זה ניסים, כן, לא נוכל לה. על כל פנים, הראייה הזאת, עכשיו, מי יזכה לה? אז עוד פעם, גם פה, בשורה האחרונה, של עמוד קמ"ח ביערות, והתנועה קיימת, ולכן אמר הנביא, והשביע בצעקות נפשך, כי כך סדר הארה צפייתן כמראי הבזק, והארה מתחלפת וחוזרת, ומתחלפת תמיד, בלי שום קביעות. כלומר, שגם זה וגם זה וגם זה, הכל קיים. כאילו, זה רובד בתור רובד. זה, אבל אם תסתכל, ימין, שמאל, לא יכול להיות. לא יכול להיות, כמו שאמרתי בהתחלה, שהחמור שהיה למטה, הופך להיות השליט למעלה של הר הבית. זה... אף אחד לא שיער דבר כזה. כן, ודאי פרקי דרבי אליעזר אומר שעתידים לעשות בעיר במקום ההיכל. בפרקי דרבי אליעזר, על ישמעאל, 10 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות. אבל זה מדרשים, כן? ואף אחד לא האמין שזה מדבר על המעשה שכן יעשו. אז אם כן, ודאי ש... כמו רבי אליעזר היו, רבי יהושע, רבי שמעון ברוך חי, רבי מאיר, כל הרבי עקיבא. אתה רואה שועל, הוא לא רואה שועל. לא שלא רואה שועל, שועל הוא רק שלב לפני התחלפות. היא קיימת. ואתה תראה אחר כך מה צורך בשועל, מה צורך בחמור. טוב, זה הצחצחות. מה רב טובך שסרות על יריך? בגינקה ושמת מצנפת, עמוד קמ"ט, דהו דהי רשע. זה הראש הזאת. המצנפת זה פעם ראשונה שהוא דורש המצנפת במקום כל כך גבוה, דהיינו המלכות ששורש שלה ברדה. ושמת מצנפת, זה אותו, זה על הראש הזה שנקרא עד לה, על ראשו דהו עלמא הילאה, כמו דמינה. זה העולם העליון, עתיק, יומין, כמו שאמרתי, ונתת נזר. אחר כך תביא את הנזר. מה זה הנזר הקודש? אינין דרגין אילאין מאי רשע דלה התקרון בשמה. אלו המדרגות העליונות של הראש, שלא נקראים בשם. למה? מה יש למעלה מהעתיק? אז זה אק. אז לכאורה מדבר על המדרגה שלמעלה מהמצנפת, בגלל ששם את הנזר, הרי כל זה, זה פסוק אחד, יש המצנפת, ועל המצנפת יש הנזר, הכתר. אבל במה מדובר כאן? אז הנזר הזה זה עטרה על הרשע. והוא כמו מלכות דאק, נראה כמו מלכות דאק, בגלל שהעתיק הוא לא, הוא סוד המלכות הזאת של אק. והוא רק מעתיק מן הנצחות, בגלל שהנצחות האמיתית זה לא עתיק. הנצחות לפי הרמח"ל זה האק. אלא שהמעבר לזמן דיינו מהצילות ולמטה, זה על ידי המערכת הזאת שנקראת עתיק, א' רדלה ואחר כך הזאת שלה.
כל פנים, הקשר עכשיו עם הפסוק השני, שתחיל דהי רשע הילאה, דהינו כבר להאו תמירה מקולה. זה סוד המלכות, שיש לו שורש גבוה יותר מכולם, תמירה מכל השורש של המלכות. למה השורש של זה, זה בתלת רשין של אריך. תלת רשין של אריך זה השורש של חבד, של זה, חגת, נהי, הכל הוא בשורש של תלת רשין של אריך. אבל המלכות שהיא תחת אריך, השורש לה הוא יותר גבוה. זה כבר למדנו והבאנו את זה בערה 10 וגם הערה 44, ולמדנו איך השורש השכינה, תנו המלכות, הוא ברדלה, הוא בכתר הזה. וכמו שאמרתי, באמת מי שמבין את הקשר הזה, זה הגאולה. הגאולה זה החיבור של הכתר והמלכות, והמרחק ביניהם הוא האריכות של הגלות. ולכן החיבור של מגיד מראשית אחרית, ההתקעוניות, אבן זרקילה עד אין סוף, כל המושגים האלה זה החיבור של המלכות והאין סוף. למה עתיק כבר זה נקרא אין סוף, זה נצחיות. וזה כוח של דוד, של משה רבנו, בגלל שידעו להשתמש בקירתה הזאת, שהיא האבן דזרקילה עד אין סוף. על כל פנים, הנוגבה, השורש שלה הוא גבוה, זה באג שנקרא אינסוף, ולכן נקראת חיל, יש את חיל, הכוונה בעל כוח עצום. מה זה חיל? חטא. כאן הוא מחלק עכשיו, חטא יודלמד, מפרש, חטא. על עינינו תמניה, ספירן דמירין דילה. זה השמונה ספירות הנעלמות שלו. אני חושב שנדבר על אק. אלא בגין די הוא רשע, אהי מלכות דילה. ולכן, היות שהשמונה, כמה חסר, כתר ומלכות. כתרה דילה להתקר. למה? אנחנו לא מדברים עליו. הרדלה זה חבד, כביכול. זה חבד של עתיק. רדלה, וזה התחתונות של העתיק, זה מה שמתלבש ברשע של אריך, כמו שהסברנו, זה הזמן, זה הזי. אבל הכתר, לעב, זה האורות הראשונים, וכתרה דילה להתקעה, כמו שהשערות לא נזכרו איזה אות. אין שום דבר, אלא מ... אוזן חותם פה, כן? אבל באמת, האורות שיוצאים מן הראש עצמו, זאת אומרת, מהגולגולת, דרך השערות, זה לא מוזכר. איפה זה אוחז, הכוונה בזה אות. לא יתקע דהו תמיר וגניז, בגין כך חטא. זאת אומרת, יש רק אות שמורה על המקום הגבוה הזה. כלומר, אחרי חטא, כן? אז יש מלכות ויש כתר, ועלה נחת יוד, ועל החטא הזו יורדת יוד מלמעלה, חייל, כן? ובתי פרשת לתלת יודין, ואז נעשית אחר כך היוד הזאת שלושה, וזה למד. ולכן נקראת אשת חיל. כלומר, במילים אחרות, המלכות הזאת יש לה שורשים גבוהים בכתר הזה, זאת אומרת, בכל עתיק, בכל, בחטא, ביוד ובלמד. ולכן נקראת אשת חיל. אבל ברזה די מקורה דשכינתה, והיות אשת חיל זה באמת, זה הסוד של השורש הגבוה של השכינה. היא עכשיו הופכת להיות עטרת בעלה. כלומר, כמו שהסביר את המצנפת שהיא נמצאת על הראש, עכשיו הנוגבה שהיא כנסת ישראל, שהיא השכינה, היא האתרה. נסיים, כולהו ספירה מסדרה דאצילות, כל הספירות האלה.
כלומר, היא מאתרת את כל הספירות של הציות. למה? המלכות היא בראש של אריך, של אבא, של אמא, של זה, של נוגבה, של הכל, ושמת מצנפת הגנה, הכללות הזאת, היות שהיא לוקחת מרדלה. מה זה המלכות הזאת, רבותיי? זה הנהגה של התיקון הכללי, שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, זה לא רק של זה לטובה, אלא זה התיקון והשלמות של הבריאה. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים את התיקון הכללי, לא בגלל שעשית ואת צריך לעשות את זה ולא עשית את זה, קיבלת את זה, לא, אלא לכן האמונה שלנו היא פה. כלומר, לא בצד, לא ימין ולא שמאל, אלא בעלם הזה, וזה שכר של הצדיקים. השכר של צדיקים, הם משיגים את האמת בשעה שמשיגים את הדבר שהיה במשך כל ההיסטוריה כספק גדול. ויהודי מאמין ממש, אין לו שום ספק באמת שהקב"ה רצה. אלא איפה הבעיות של היהודים? זה במהות של האמונה שלהם. האם בגלל שאנחנו גרועים שבגרועים? אפשרות אחת. האם בגלל שפספסנו את המומנטום? אפשרות שנייה. אפשרות שנייה, בגלל ש... ובגלל הזה, זה כל אפשרויות. אבל אף אחד לא אומר, בגלל שיותר טוב מזה לא יכול להיות. כמו שכתב בה, כבדלת קישוטי קלה. שם באיך, יותר, כלומר, המאורעות האלה, שזה בדיוק, אלא איך להסביר אותם, למה צריך הרוגי מלכות? בגלל הסר הטיפין, של... למה זה מסע הטיפין? בגלל ש... אני תקוע. בכל ההסברים, לא שאתה תקוע, יש כשמסתפק בזה. אז זה אמונה שלך, היא כאן. יש אמונה שלו באבא, יש אמונה שלו באמא. אחד זה פורים, אחד זה כיפור, אחד זה איסורים, ואחד, וכולם אמת. אבל האמת לאמיתתה, זה כל מה שעשיתם, זה, אני אמרתי אותו, אני עשיתי אותו, אני השורש שלו, איך? זה כל האפשרויות שאין אפשרות אחרת. זה כל אפשרות, מתחברים כאחד, יוצא לך האור של העתיד. והאור של העתיק זה המלכות הזאת. זה המלכות הנצחית שאין לה סוף. זה אבן, דזרקין לה, היא אבן, מה עשו הבונים? דזרקין עד אין סוף ואין תכלית. ולכן זה המקור של השכינה. המקור של השכינה זה לא לפי הזכויות שלכם, או לא הזכויות שלכם, או לפי, הייתי אומר, גם ששמים חלי, כן, בזכות אבותינו. בזכות אבותינו זה גם הוא התברר שבו, זה מתנה גדולה נתן לנו, זה האבות שלנו. לאנשימות האלה שהצילו את המצב, המיוחדים שבעם, אבל כל זה הרצון שלו. אם כן, האמונה שלנו היא באמת שהמאורעות הם לא, תשמעו טוב, מה שאמרתי לפני כמה שנים, הם לא בדיעבד. הם לא בדיעבד, כלומר, אל תבין אותם אחרי מעשה. אחרי שקרה ככה וקרה, אז אני אומר, בגלל זה אז קיבלנו ככה. לא, כי אלוהים רצה. ואני, אמונה, תתחזק באמונה. זה לא חשוב, איך הגעת לזה, אבל מה שכן חשוב, שזו הדרך שתתוקן. שניתקן, שנחזור בצורה שלא יכולים לחזור. אני יכול לחזור, אבל פחות מזה. עכשיו תוכל לחזור בצורה הכי נפלאה. זה קצת קשה, בגלל שלימדו אותנו כל הזמן שיכולים לקצר. שיכולים לקצר בזמן. זכו, לא זכו. עוד, מי שיש עוד השאלה הזאת היא לגיטימית ותלמודית הייתי אומר, אבל הוא חסר עוד כמה זמן
בבירור הזה של של הידיעה והבחירה. הידיעה, זה בדבר הידיעה. מה זה הידיעה? זה הרדלה. הרמח"ל אומר את זה מפורש, שהעלם הרדלה נותן מקום לבחירה. העלם הידיעה הזאת הוא, אם הייתי יודע מראש מה הקדוש ברוך הוא, אז אין לי בחירה. וזה שאני בוחר במה שאני רוצה, אפילו ההפך, זה הרצון שלו, אז הוא גמרת אותי. זה לא, זה לא הפיל, אבל הפיל אחרים באמת, שלא הבינו את זה כהוגן, כמו השבתאות, שחזרו שהעולם הפקר והעבירה יכולה להיות מצווה. ממילא הוא, מה שאני אעשה זה, זה רצון שלו, אז גם העבירה. אתה מנסה את הקדוש ברוך הוא, עשרה ניסיונות. עשרה סוגים של עבירות עשו אבותיכם לקדוש ברוך הוא במדבר, עשרה. עשרה. ומרגלים זה, זה רק ניסיון אחד. לא נוכל, לא יכול. אני אעשה. טוב, אז כאן ודאי הצחצחות האלה, בשביל הרוב נחזור לעניינינו. זה בשביל תחיית המתים, הכוונה זה בסוף. על הרוב, אף אחד לא יודע מה זה השכר הנצרי. השכר הנצרי, כלומר שאחרי זה אין משהו אחר, לא יכול לבוא כלום אחר כך. זה השכר הנצרי. אז כשיגמרו כל האפשרויות. אבל המלכות היא הגלגל, היא המגלה את כל הרדלה, היא המוציאה לאור את הכל. ומי זה? זה נקרא כנסת ישראל. הוא בחר, אחרי שעם ישראל קיבל את התורה, הוא בחר. לפני כן, גם אמר יצא ליעקב, הם לא המרכבה שלו. רק שבא משה, ואחר שלמה המלך, אבל כבר במתן תורה, הוא זה הוא בחר. שם גורלו. הגורל של העולם הוא בעם הזה. סיימנו, זה המלכות, וכל זה מצד הקדושה, כן, אבל איתה ועשה למעבד כגם נעדה, אבל אם תרצה, אם עצה, רוצה לעשות אותו דבר, דיינו הישמעאלים, או הסבים, או לא יודע, זה המשך של הפסוק, יש את חיילה תרד בעלה, ו... ורקב העצמות, וכרקב בעצמותיו, מבישה. זה עשה, זה הפלונית. אבל אם תרצה עשה לעשות גם היא, להטמנה סרחונה, דילה בגרמין, דילה, אז להעלים את הסירחון שלה בעצמות שלה, לנחה לטטה לבטה זימנה, תשתאה בכיסיפו דאנפין. היא רוצה להורידם כביכול, לגלות, אז יישאר בבושת פנים, כמו שישארו כולם בבושת פנים. בלו נהירו כלל, בגינק, בלי אור, בגינקה הוא רק בעצמת במישה, אבל בסדר גרישה, מה רב, טובך, אשר צפנת לרעיך המאמינים בך, אשת חיל עטרת בעלה, ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.